שלום לכם צופים יקרים, היום נדבר אודות הבעל שם טוב, רבי ישראל בעל שם טוב. ידוע שהבעל שם טוב היה אדם גדול מאוד, וכל מעשיו היו מעל הטבע. ההנהגה שלו הייתה גם מעל הטבע. דבר פלא ונפלא שכולם ידעו בדור שלו. היו לו חסידים שסביבו הסתופפו, והיו גומעים ושואבים את הנהגותיו, את דרכיו, כך היו מטווים את הדרך לעצמם. והנה בשנת תף קוף גימל, זה היה שבת סעודה שלישית, כידוע סעודה שלישית מתקיימת בדרך כלל אחר תפילת המנחה. תפילת המנחה היא זו שמכניסה את הזמן בשבת שנקרא רהבה דרעבין, רצון הרצונות על פי הזוהר הקדוש, זה הזמן הכי גבוה במשך השבת. מה מכניס את הזמן הזה? תפילת המנחה של שבת, לכן חלק מהמקובלים נוהגים להתפלל תפילת מנחה, הקודמת, הראשונה, התפילה הזו בכוונה נקראת תפילת מנחה גדולה, שעדיין היום עוד גדול, והנה למה? על מנת שייכנס זמן רצון הרצונות, רעבה דרעבין כבר בשעה מוקדמת. הבעל שם טוב מתכנס עם החסידים שלו, כולם ניגשים לעשות נטילת ידיים, והנה תוך כדי שהוא מתחיל לעשות את נטילת הידיים, נהנח מין הנחה מיוחדת כזאת של צער, ישר התלמידים, החסידים הסתכלו, שאלו אותו רבנו מה קרה? לאחר שהוא בצע על הפת ואכל את מה שאכל, באותו זמן הוא סיפר להם. הוא סיפר להם, אבל לפני מה שסיפר באותו זמן של הבעל שם טוב, היה עוד יהודי אחד בעולם שגם הנהגותו היום מעל הטבע, כל המעשים שלו בצורה פלאית ביותר, קראו לו רבנו חיים בן עטר, בעל אור החיים הקדוש. בעל אור החיים הקדוש חי סך הכל 47 שנים, ואותם ימים השפיע דברים נפלאים לעם ישראל, בעיקר החיבור העצום של אור החיים הקדוש, פירוש על התורה, פירוש שנלמד בכל שבת ובשבת, בהרבה מקומות בארץ ובעולם, בעיקר בחסידויות לומדים את ספר אור החיים הקדוש של רבנו חיים בן עטר. והנה, רבנו חיים בן עטר היה חי במרוקו, בעיר שנקראת גונדר, והנה הבעל שם טוב היה חי בפולין, באוקופ, אותה עיירה, שניהם אנשים שגרים בצד אחר, ועם כל זה ההנהגות שלהם דומות, הצדיקים מכירים בין אחד לשני, כשם שיש למדווה וצדיקים שבכל דור ודור, הם צדיקים נסתרים, אחד יודע על השני, אבל אנו לא מכירים אותם, יכול להיות שזה אנשים שאנחנו מכירים, יש כדברי בעל השומר אמונים 36 צדיקים בארץ, 36 צדיקים מחוץ לארץ, הם מכירים אחד את השני, אבל אנו לא מכירים אותם, ייתכן שוב שזה אנשים שאנחנו מכירים ולא יודעים שהם הצדיקים הנסתרים שעליהם עומד העולם. והנה אור החיים הקדוש, גם ההנהגות שלו היו בצורה פלאית ביותר. למעשה, מעשה אחד שנספר עליו, על אור החיים הקדוש. פעם אחד הזמין אותו הסולטן למסיבת היום ההולדת שערך לעצמו. יום הולדת ידוע, זה יום מיוחד לאדם, כתוב בספרים הקדושים, זה מתחיל בכלל בתלמוד הירושלמי, שם כתוב שביום הגינוסיה של האדם, מזלו חזק בשמיים. יום הגינוסיה, הכוונה יום ההולדת. גם הרן החידה, גם הבן איש חי, מביאים שיום ההולדת זה יום טוב לאדם. אומר הבן איש חי, יעשה לעצמו יום טוב, ילבש בגדים יפים, יאכל דברים מתוקים, יבקש שיברכו אותו, יכול גם לברך אחרים, למה יש לו מזל חזק באותו היום, בדומה לחתן ביום חופתו, לכלה ביום חופתה. ואז ביום הזה אומר האדמור, האדמור הקדוש אומר דבר נפלא ביותר, אם יבקש בקשה אחת ביום ההולדת שלו, היא עתידה להתגשם. מאיפה הראיה שלו? הראיה שלו מספר תהילים במזמור ב', מזמור ב', שם כתוב בפסוק, אני היום ילדתיך, שאל ממני והתנה, כוונת הדבר, אני היום ילדתי אותך, יום ההולדת שלך, שאל ממני, תבקש ממני בקשה, ואני אתן לך את הבקשה הזאת. ואז באותה עת, שאדם יבקש בקשה באותו יום, מעומק הלב, אז היא עתידה להתגשם. שאל אותי מישהו, ומה קורה אם לי עושים מסיבת יום הולדת בתאריך הלועזי? אני מבין שזה בתאריך העברי. מי שיוציא תעודת זהות יראה שם שני תאריכים, לועזי ועברי. הלועזי והעברי נפגשים רק פעם ב-19 שנים, כמהלך השמש והירח. זאת אומרת, אם השנה נפגשו יחד, זה אותו יום נפל, לועזי ועברי, רק עוד 19 שנים יפגשו שוב.
אז שאל מה לעשות, אמרתי לו שיעשו לך את המסיבה, לא, אז אם אי אפשר לשנות, זה מסיבת הפתעה, אבל את הבקשה תבקש בעברי. למה? בזמן התאריך העברי שלך יש לך מזל חזק בשמיים, טוב להתחיל דברים חדשים באותו זמן, להיות שמזלו חזק, מזלו בריא באותו יום. והנה, הסולטן הזה עשה יום הולדת לעצמו, הוא הזמין את אור החיים הקדוש. החכם של היהודי, הוא ידע שהוא מלומד בניסים, אור החיים הקדוש נתן לו מתנה, מראה קטנה. הבין אותו סולטן שיש דברים בזה, הוא קרא לו לאחר מכן, אמר לו, מה פשר המתנה הזאת? אני מבין שזה דבר מיוחד. אמר לו, תסתכל לפנימה. מסתכל הסולטן בתוך המראה, פתאום הוא רואה את כל הממלכה שלו, נדעם, במקום לראות את צורת פניו, הוא רואה את כל הממלכה שלו. הוא מסתכל פנימה, הוא רואה חדרים חדרים, פתאום הוא רואה את הווזיר המוסלמי שם, שהוא חורש מזימות איך לקחת את המלכות מהסולטן ולהרוג אותו. ראה את זה, הוא אומר, מה אני אעשה? חלשה דעתו, היה בטוח שהאדם הזה נאמן לו. אמר לו, אור החיים הקדוש, תיקח את הנשק שלך ותראה לתוך המראה. הוא לוקח את הנשק שלו, יורד לתוך המראה, באותו רק מתנפץ את המראה, רעש גדול, כולם נבעלים, אבל לאחר מכן, הרעש הזה התבטל מתוך הסעודה והמסיבה שהייתה שם. לאחר זמן קצר, צועקים צעקות גדולות, מה קרה? מישהו אלמוני הרג את הווזיר המוסלמי, מישהו כך, וכך היה הדבר, וכך ניצל. זה היה המעשים של אור החיים הקדוש, דברים מופלאים, מעל הטבע היה פועל. ואילו כאשר שני הצדיקים האלה, אם היו נפגשים, אור החיים הקדוש, ברגע שהוא נפטר מהעולם, אמר באותו זמן, הבעל שם טוב, קבע הנר המערבי. הנר המערבי, והוא אמר שהוא היה בבחינת משיח בן יוסף. זאת אומרת, אם היו זוכים בדור של הבעל שם טוב ואור החיים הקדוש לביאת משיח, כל דור ודור ייתכן שיגיע המשיח, בכל רגע ורגע יבוא האדון אליך, לא מצפים לו בכל רגע ורגע. משל למה הדבר דומה? לאוטובוס שיש לו תחנות. כל תחנה דלת נפתחת. אם יש את רצון ויש התעוררות מלמטה, הוא מגיע. המשיח כל רגע רוצה להתגלות, אבל זה תלוי בנו. כשיש התעוררות מלמטה, אנחנו תלויים, זה הכל תלוי בנו. היום, אמר המשיח, היום אני אבוא, אם בקולו תשמע או בקולו של הקדוש ברוך הוא תשמעו, אני מיד יבוא אדון אליך לא. והנה באותו דור, אם היה מגיע, אז הוא היה המשיח בן יוסף, והבעל שם טוב, כך אומרים, היה משיח בן דוד. שמע הבעל שם טוב שיש את רצון. הוא רצה לצאת למרוקו. רצה להיפגש עם אור החיים הקדוש. והנה בחורף של שנת תף קוף ג' הוא יוצא לדרך. מגלים לו מהשמיים שזה יהיה מצע לא קל. לא גילו לו אם אפשר או אי אפשר. אבל הבין שזה לא קל. כאשר הגיע שם לאינסטלבול, הודיעו לו מהשמיים שאם הוא יעלה לאונייה כבר, זה יסכן לו את החיים. באותו רגע שהוא הבין את הדבר הזה, הוא חזר. כעבור שלושה חודשים, בדיוק התקיימה השבת הזאת בסעודה השלישית, אמר להם הבעל שם טוב, ההנחה הזאת הייתה, היות שידעתי שהנר המערבי קבע, נפטר אור החיים הקדוש. שאלו אותו החסידים שלו רבנו, מאיכן אתה יודע שהוא נפטר? אמר להם, תדעו לכם שבכל דור יש רק אחד, צדיק אחד שיודע את הסוד של הנטילת ידיים. יש סוד, בחינה סוד מיוחד של כוונה מיוחדת שניתנת לצדיק אחד בדור של נטילת הידיים. עד היום הסוד הזה, הייחוד הזה היה אצל אור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר. עכשיו באותו שבת קיבלתי את הכוונה הזאת, הבנתי שהוא נפטר, קבר הנער מאבי. וכך זה היה. הוא ניסה להשיג אותו בעולמות העליונים, אבל אור החיים הקדוש היה זריז ביותר, הוא כבר נעלם. והנה, תוך כדי, קיבל הבעל שם טוב את הסוד הזה של הנטילת ידיים. אמר, אילו היינו נפגשים יחד, יכלנו להביא את המשיח, את הגאולה ביחד. אבל לא הסתי המילטה, לא היה זמן בדיוק לביאת משיח. לא אדון אשר אנו מצפים. זה הסוד הגדול של ביאת משיח צדקנו. אני רוצה לספר לכם על העניין של נטילת ידיים. נטילת הידיים, הדבר הזה גדול ונשגב. אבל אקדים, רב אשה היה חכם היהודים, ידוע שרב אשה ורבינה הם סיימו, קיבצו את כל דברי החכמים, תלמיד, רב מתלמיד, תלמיד מהרב, תלמיד מהרב, עד למשה מסיני, וסגרו, סיכמו את הגמרא, את התלמוד הבבלי, לפני 1500-1600 שנה, זה היה רב אשה ורבינה. יום אחד רב אשה מוסר שיחה לתלמידים מבית המדרש. אמר להם, היום אנחנו נדבר, הדבר הזה מובא בתלמוד מסכת סנהדרין. אמר להם, היום אנחנו נדבר על חברנו מנשה.
הוא דיבר על מלכי ישראל. אחד מהם היה מנשה, ידוע שמנשה המלך היה בנו של חזקיהו המלך. חזקיהו נודע לו שבנו ירשיה, באמת כך היה הדבר. מנשה חטא והחטיא את הרבים בעבודה זרה, בסוף ימיו חזר בתשובה. והנה רב אשה באותו זמן, הוא מדבר, אומר, אנחנו נדבר היום בחברנו מנשה. להגיד על מלך חברנו זה לא כל כך ראוי. והנה באותו לילה הוא רואה אדם כדמות מלאך, ואומר לו, הוא מבין שזה מנשה המלך. אומר לו, תגיד לי, למי אתה קורא חברנו? ואם אתה קורא לי חברנו, אני אשאל אותך שאלה פשוטה, בהלכות בציעת הפת, נראה אם תענה לי. זה היה מנשה המלך. אמר לו, אני אשאל אותך שאלה, נראה אם תענה. מאיכן בוצעים את הפת? יש לחם. הלחם הזה, זה לא משנה אם זה פיתה או לחמניה, או חלות של שבת, או לחם שלם. מאיכן בוצעים? מאיכן חותכים? הרי כידוע, כל הנהגות היהודי, הליכות ימיו וחייו, לכל דבר יש הלכה. בהלכות שולחן ערוך, מאיפה בוצעים את הפת? החתיכה הראשונה שמוציאים, האם מלמעלה, אולי מהצד, אולי מלמטה? אמר לו, אני לא יודע. אומר לו, אני שואל אותך שאלה פשוטה בביציאת הפת, ואתה לא יודע, ואתה קורא לי חברנו? שואל אותו רב אשה את מנשה המלך, מאיפה בוצעים? אמר לו, מהמקום השחום ביותר, מהמקום האפוי ביותר בפת, משם מוציאים את החתיכה הראשונה. מאוד התפעל רב אשה, אמר לו, אם אתה כזה חכם, איך אתה בדור שלך עבדת עבודה זרה? אמר לו, אתה אם היית בדור שלי, היית מרים את שולי גלימתך, היה להם מין ג'לביות כאלה, היית מרים את שולי גלימתך כדי שיהיה לך מרווח לרוץ, והיית רץ אחר עבודה זרה. בדור, אותו דור של מנשה המלך, כרגע ביטלו את זה, אבל באותו דור היה תאווה, כמו שהיום יש תאוות שונות בעולם, שאדם מתאווה לדברים, חושק בזה מאוד, כך היה תאווה ללכת לעבוד עבודה זרה. היום אנחנו לא מבינים את זה, היות שביטלו את זה, בין בית ראשון לבית שני, חכמי ישראל ביטלו את זה. והנה, כך היה. ואמר לו, אם אתה היית בדור שלי, היית רץ אחר עבודה זרה. שאל אותו, אז איך עשית דבר כזה? בסוף ימיו הוא חזר בתשובה. איך הוא חזר בתשובה? תפס אותו מלך אשור, לקח אותו אשורה, לקחו את, שם את מנשה המלך, הכניסו אותו לתוך דוד. בדוד הזה עשו מלמטה חורים, ותוך כדי הסיקו אש מלמטה. תוך כדי שהסיקו אש, את מי שמו בתוך הסיר? את מנשה, את מנשה המלך. התחיל לצעוק לכל העבודות זרות, אבל שום אין קול ואין עונה, פתאום הוא נזכר. בצר לך ומצרוך הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. הוא זכר מדוד המלך, אביו חזקיהו המלך, הרי היה שושל לדוד המלך 300 שנה אחורה. באותו זמן הוא זכר שאמר לו, בני תזכור, בצר לך ומצרוך, אפילו אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, עד יתייאש מן הרחמים. יש לו את הקדוש ברוך הוא. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אומר דוד המלך בספר תהילים, ימלא פי תהילתך, אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. ריבונו של עולם, הפה שלי מלא תהילות שלך. על שאני אזדקן, שאני אהיה לבד. האדם כל החיים, חיים שהוא לבד. גם כשהוא נמצא עם אנשים, אבל הוא לא יודע כמה שהוא בודד לעתים. מתי יודעים את זה לא על אף אחד? רק בשעת הצער והדוחק. שבשר ודם לא יכולים לעזור לאדם מאומה. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אתה שוכח שאתה חי למה הוא נותן לך לחיות. ממנו באת אליו תשוב. הוא מחזיק אותך בעולם הזה. הוא נמצא איתך. אתה שייך לו. אתה הבן שלו. בנים אתם להשם אלוהיכם. תזכור שאתה, כל מה שיש לך זה מהקדוש ברוך הוא. ולפעמים אדם נסחף אחר החברה. שומע כל מיני דיבורים. אבל אלה שמדברים לא יכולים לעזור לו ביצרה. אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. ואז הוא צעק, ריבונו של עולם, אם אתה שומע אותי ואתה קיים, תוציא אותי מתוך הדוד. מיד מלאכי השרת סגרו את השמיים מפני תפילתו של מנשה, כזה רשע שירשיע את, והחטיא את הרבים בעבודה זה, הכניס צלם להיכל. אבל הקדוש ברוך הוא חתר לו חתירה מתחת לכיסא הכבוד, ומשך אותו, והירים את הדוד, והעיף אותו בצורה ניסית לירושלים, ומנשה המלך חזר בתשובה שלמה בסוף ימיו. לכן אמר לו לרב אשה, למי אתה קורא חברנו? ובוא תראה איפה אני נמצא במקום אחר לחלוטין. ממנו למדנו גם את העניין הזה שמאחד בוצעים את הפת, אבל את הפת הזו, לפני שאוכלים, צופים יקרים, מה צריכים לעשות בדרך כלל? הרבה בתים יהודים זוכים ליטול את הידיים לפני הסעודה. בעיקר יש כאלה שנוהגים בליל שבת, בשבת, צריך לעשות זה כל השבוע, אבל כל אחד לפי כוחו, לאט לאט תמיד יתקדם בעבודת השם. כל פעם ייקח לעצמו עוד פרט, עוד פרט, שהוא יהיה שלם עם הדבר, שיהיה בצורה טובה ומוצלחת.
יש לי קרוב משפחה שסיפר אצלו בבית, הם נוהגים בכל שבת, גם הוא וגם הילדים נוהגים אחר קידוש, כל הילדים הולכים, נאספים במטבח, לוקחים את הנטלה, יש לנו כאן נטלה להדגמה, לוקחים את הנטלה, מחזיקים אותה ביד ימין, אצלכם זה הפוך, מחזיקים אותה ביד, ממלאים מהברז, אחר שהתמלאה הנטלה, מעבירים אותה ליד שמאל, שמאל שופכת על יד ימין שלוש פעמים בצורה כזאת, הופכים קצת את היד, על מנת שהקטע הזה פה ישתף גם, שלוש פעמים על יד ימין, לאחר שהנטלה רוקנה מחצי, מעבירים אל יד ימין, יד ימין שופכת שלוש פעמים על יד שמאל, ככה בצורה כזאת, עד שמורקים את כל המים, ואז המים הידיים שטופות, על פי הקבלה משפשפים את הידיים בצורה כזאת שלוש פעמים, מדביקים את הידיים לצדדים בצורה כזאת, מברכים אשר קידשנו במצוותיו על נטילת ידיים, ומורידים קצת את הידיים לקבל את השפע, היות שיש שפע גדול מאוד שיורד על האדם בעת נטילת הידיים. כאשר אדם נוטל את ידיו בנטלה לסעודה, יש כמה מקומות שצריכים דווקא את הנטלה, כמו נטילת ידיים של בוקר, שהיא לסירוגין, גם צריך נטלה, ונטילת ידיים לסעודה, כמו שהדגמנו, גם צריך נטלה. אז לפני שאדם אוכל את הפת שלו, הוא נוטל את הידיים. אז אותו קרוב משפחה מספר לי, שבכל פעם ופעם הילדים אומרים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, ואז מברכים על נטילת ידיים. אתם יודעים כמה שכר הקדוש ברוך הוא ישלם לאותו יהודי לעתיד לבוא? שהוא מחנך את בנה בצורה הזאת ליטול את ידיו, את ידיהם, מסורת ישראל. הרי אנחנו אומרים בשמה ישראל, זה נמצא במזוזה שתי הפרשיות האלה, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום, ושיננתם לבניך. הנה האב הזה מראה לילדים שלו, כיצד לקיים את המצוות. יש מסורת בעם ישראל, זה הדבר שמושרת, זה נקרא גסן דייקות. אתם יודעים כמה שכר האבא הזה יקבל? הוא נותן מעדנים רק לנפשו, לא יודע כמה שכר לא. יינתן על העתיד לבוא, על הזכות הגדולה הזאת שהוא מחנך את בניו למצוות. כמה עונג ולעתיד לבוא יהיה לו מכוח זה. והנה, ככה נוטלים את הידיים בצורה הזאת, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן אורקונוס. היה מרבותיו של רבי עקיבא. רבי שמעון בר יוחאי, מביא הזוהר הקדוש לעולם, היה תלמיד של רבי עקיבא. אז מי זה היה רבי עקיבא? אם זה התלמיד שלו. ואם רבי עקיבא שהביא את רבי שמעון בר יוחאי, זה התלמיד שלו, והביא את רבי מאיר בעל הנס, אז מי זה היה רבי אליעזר בן אורקונוס שרבי עקיבא היה תלמיד שלו? רבי אליעזר בן אורקונוס, זה נקרא רבי אליעזר הגדול בתלמוד, והוא ידע סוד פרה אדומה. הוא השאיר צוואה לבן שלו אורקונוס. בן שלו גם קראו לו אורקונוס, על שם כנראה הסבא. הוא השאיר לו צוואה, הצוואה הזאת מובד בחזל, והוא פירד לו כמה דברים שם. אבא שמשאיר צוואה לבן שלו, ודאי שיכתוב בצוואה את הדברים החשובים ביותר, הנחוצים ביותר, המתנות הטובות ביותר שהוא יכול להעניק לבן שלו. הוא קורא טוב בצוואה כך לבנו, אורקונוס בני. ייזהר בנטילת ידיים, שנטילת ידיים הם מהדברים שעומדים ברומו של עולם. אתם שומעים דבר כזה? הם עומדים ברומו של עולם, ברום העולם עומד הדבר הזה. דווקא המצווה היקרה הזאת של נטילת ידיים, יש היום כל מיני סוגי נטלנים, דברים יפים מאוד שמתאימים גם לאופי ולגוון של הבית, כל אחד לפי מה שהוא אוהב. והנה, ייזהר בנטילת ידיים שהם מהדברים שעומדים ברומו של עולם, עד כדי כך. זאת אומרת, כל פעם שאותו יהודי נוטל את ידיו בצורה כזאת, שלוש פעמים על יד ימין, לאחר מכן על יד שמאל, ומברך ומקבל שכר בשמיים על כל פעם שהוא נוטל את ידיו. מעבר לזה, רב חיסדא בתלמוד אומר, אנא משי ידיי, אני נוטל את ידיי, מלוא חופנאי, כוונה בשפע, ויתנו לי מלוא חופנאי טיבותא מן שמיא. יתנו לי שפע של שכר מהשמיים מכוח זה. ידוע שאחד הדברים שנותנים פרנסה טובה לאדם, זה נטילת ידיים, זה מוריק שפע. שפע גדול זה מוריק לאדם, בעניין של הפרנסה. אז מובא באחרונים, אם אדם רואה שהוא נוטל את ידיו בשפע, זאת אומרת הוא ממש מוריק על ידיו כמו שצריך, שפע של מים, לאחר מכן ממלא עוד פעם מהברז, מוריק שפע של מים כמו שצריך על הידיים, זאת אומרת, והוא מברך על נטילת ידיים, פורס כך את הידיו לקבל את השפע מהשמיים, אז איך יכול להיות שעדיין יש מינוסים בבנק, הוא לא מקבל קצת יותר ממה שהוא רגיל? אומרים האחרונים דבר פלא, את השפע הוא קיבל, אבל יכול להיות שיש איזה דבר מסוים שהוא מונע ממנו את השפע. לדוגמה, אם חלילה בעל רב עם אשתו בבית,
השפע מגיע דרכה. זאת אומרת, הצינורות של השפע מתמלאים מכוח הנטילת ידיים, אבל הדרך של השפע מגיע דרכה. זאת אומרת, היא השפע שלא מגיע דרכה, היא הפתח לדבר. אבל יכול להיות שאותו בעל רב עם אשתו, אישה רבה עם בעלה, הדבר הזה מונע מהם שפע. היות שאומרים חז"ל, אמר רבי חלבו, אין הברכה מצויה בביתו של אדם, אלא ועבור אשתו, שנאמר על אברהם אבינו, ולאברהם איטיב בעבורה. זאת אומרת, השפע מגיע דרך האישה, אמר רבה לבני קהילתו, כבדו את נשותיכם כדי שתתעשרו. מה קשור כבוד האישה לעושר? היות שהשפע על פי הזוהר מגיע דרכה. צינורות השפע מתמלאים מכוח נטילת ידיים או מצוות נוספות שמוריקים שפע. אבל הדרך לשפע זה האישה. אז אם חלילה הבעל רב עם אשתו, נמנע כרגע השפע שמגיע לו ממלא. עצה טובה, ישתדל קצת, או באותה בת ישראל תשתדל קצת. מילים טובות, מילה טובה, מילת מחילה וסליחה, מילת מחמאה. הענקה בבית, פותח את השערים, עושה שמחה גדולה בבית, ומכוח זה יגיע שפע גדול. אפשר להיות הרבה פחות מודאגים וחוששים בגלל הפרנסה, עם קצת השתדלות של מידות בבית. זה דבר שתמיד עובד, זה דבר פלאי ובדוק, שאדם ברגע שחי בשלום עם אשתו, יש הרבה שפע בבית. יהי רצון שזכות הבעל שם טוב תגן על כלל ישראל, לכולנו יהיה שפע רב. בשורות טובות.